תודה רבה שבאתם. אני אייל. שומעים גם במיקרופון השני. אני אייל בגונג, כבר שנה וחצי. באתי לדבר איתכם על מסע שעברנו ממונו ריפו, ריפוזיטורי אחד שיש בו הכל, למולטיפל ריפו. ככה ברגע, מה הסיטואציה אצלכם, ומי עובד עם מונו ריפו, ומי מולטיפל ריפוז? וואה, זה פחות קצת. אוקיי, אז נעבור, נדבר קצת על המסע. המסע הזה, אני הקצה שלו, הפנים, אבל מאחורי יש צוות גדול וחברה גדולה, ואיתי גם נדב, אז המצגת הזאת מתחלקת לשניים. את החלק הראשון אני אציג לכם, ונדב ידבר על החלקים המעניינים יותר. אז נתחיל, טיפה על גונג. גונג מוכרת מוצר לאנשי מחירות, בגדול, כן? פלטפורמה של AI, מאוד מאוד מגניבה, ל-Revenue Intelligence. היא קיימת מ-2015, מעל ל-300 מפתחים. בפעם האחרונה שספרנו היה בערך 1.5 מיליון שורות קוד. מאוד מאוד כיף ומגניב. שיטת הדיפלוימנט אצלנו היא Deploy When Ready, כלומר, אנחנו כל הזמן מדלברים לפרודקשן, כל פעם כל מה שמוכן. נתחיל מהסוף, כן? התחלנו עם ריפוזיטורי אחד, היום אנחנו עובדים על 50 ריפוזיטוריז, פחות או יותר. זה לא המודל הרגיל של מיקרו סרוויס בריפוזיטורי, אלא עשינו איזשהו משהו שיותר מתאים לצורת עבודה שלנו. היו בערך 20 מיקרו סרוויסז, שזה לא בדיוק מיקרו סרוויסז, זה יותר מודולים כאלה, והיום אנחנו עובדים על בערך 80. מיקרו סרוויסס ורק גדלים וממשיכים. הוולוסיטי שלנו, שזה משהו שמאוד מאוד חשוב לנו, הוא בערך 115 פיצ'רים או תיקונים ביום. זה אומר שזה מהשורת קוד עד שזה מגיע לפרודקשן, עד שהלקוחות בעצם פוגשים את זה. הזמן בנייה התקצר מ-10-20 דקות, זה היה אפילו יותר בעבר, ל-8 דקות, שזה משהו שמאוד קריטי. ב-time to production, אני מסתיר, ב-time to production, שזה אומר בעצם מפתח כתב שורת קוד, עד שבסוף זה מגיע, עובר את כל השלבים בדרך ומגיע לפרודקשן, מ-4-5 שעות לשעה, זה לא מספיק, אנחנו עובדים על יותר מזה. המשמעות של זה היא הקצב, כמה מהר אנחנו מצליחים לדלבר דברים, הלקוחות מאוד חשובים, זו חברה של customer first. נדבר טיפה על הרקע. כן, מה זה אומר מונו ריפו? אז יש לנו בעצם ריפוזיטורי אחד, היה ריפוזיטורי אחד, שהכיל ווארים, וואר זה כזה מילה של פעם, נכון? לעומת ספרינג בוט. אז ווארים, וביחד איתם ישבו באותו ריפוזיטורי גם ג'ארים, ששם היו דאטה אקסס אובג'קט, שהם ניגשים לדאטאבייסים, זה ככה בצורה נורא נורא מופשטת, וכל זה ישב בתוך ריפוזיטורי אחד. הסיבות לזה הן די ברורות, כן? זה סטארט-אפ שרוצה לרוץ מהר. בהתחלה מתחילים 3 מפתחים, אחרי זה גדלים ל-10, 30, היום 300. אז עם הקצב הזה, בעצם המוצר גדל, מוסיפים עוד מודול ועוד מודול. מודול זה איזשהו משהו שמייבן מריץ, זה מודול. ריפוזיטורי אחד עם כל המודולים, ככה בעצם גדלנו. ובעצם לכל המודולים היה גישה לאיזה דאטאבייס שהם רוצים, כי הם פשוט עשו אימפורט לג'אר וניגשו אליו ישירות. למצב הזה יש יתרונות. למצב הזה יש יתרונות. תגידו שלא שומעים. היד כזה נופלת. זה בריכה אחת גדולה, מאוד נחמד, כן? כולם עובדים ביחד. PR אחד, ברנץ' אחד כזה, סוגרים את כל הפינה, עובדים מהר על משימות. מאוד קל למצוא usages, כן, אם שיניתי משהו, אז אני מיד מוצא את זה במקומות אחרים. ויש build pipeline אחד. סיימתי, עשיתי push, זה עושה את כל מה שצריך, בסוף נהיה איזשהו ארטיפקט, עושים לו deploy וממשיכים. מה קורה כשזה גדל, וגדל, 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 וכשאני הגעתי זה הגיע בערך ל-180 מודולים כאלה, ווארים, ג'ארים כאלה ביחד. IDE, אנחנו עובדים עם IntelliJ, כבר לא מחזיק. כבר נהיה לו כמות מאוד גדולה של מודולים, התלויות ביניהם נהיית נורא
התלויות בין המניות מאוד, מאוד מסובכות, וזה פשוט נורא קשה למפתח, לטעון את כל הפרויקט, לקמפל אותו, להריץ אותו, שלא לדבר על טסטים, כן? זה נהיה ממש ציוט. זה יוצר מצב של בעצם שינויים סופרפישל, של שינויים כאלה מלמעלה בקצה, כי אתה לא יודע מה אתה נוגע, אז אתה כזה משנה מלמעלה, רק לוודא שהכל עובד ואת כל מתקמפל. אתה נורא נורא סומך על ה-CI שלך, על ג'נקינס, כי אתה זורק אליו, כי אתה לא מקמפל שום דבר אצלך, אתה פשוט שם אצלו, מחכה את הזמן שצריך ומקווה לטוב, והזמן הזה מתארך מפעם לפעם, ממודול למודול, זה מתארך יותר ויותר. נהיה דריכות רגליים, נהיה דיפנדנסי מאוד מאוד קשה. בסופו של דבר, מה שהכריע את הקף אצלנו, אלה היו שלוש הסיבות האלה, הביל פייפליין פשוט לקח המון המון זמן. הכוונה היא שכתבתי שורת קוד, או שיניתי, עשיתי איזשהו שינוי, עשיתי לו פוש לברנד שלי, ואז CI רואה את זה, מתחיל לקמפל, נכון? ומקמפל, ומקמפל, ובודק, ובודק, וזה לוקח הרבה זמן, ופופ, משהו נפל. אני צריך עכשיו לחזור אחורה, לתקן את מה שאני צריך, ואז עוד פעם, לחכות את כל הזמן עד שכל הדבר הזה עובר. האיטרציות האלה היו מאוד מאוד קשות. אם משהו נכשל, כן, עשיתי בסוף גם מרג' ומאסטר נניח, ומשהו נכשל, פופ, אי אפשר לעשות דיפלוימנט לשום דבר. עד שאותו בן אדם שדפק משהו יתקן אותו. כן, זה במצב שלנו זה לא אפשרי, כי אנחנו רוצים כל הזמן לדבר מהר. אם יש בגים, יש דברים שצריך לתקן, רוצים לעשות את זה כמה שיותר מהר, יש לקוחות שמחכים. אם מסתכלים גם קדימה, כן, גדלים מ-330 ל-300, אנחנו רוצים לגדול עוד, גם במוצר, גם בכמות המפתחים, it doesn't scale, אי אפשר להישאר עם מצב כזה. אז מה עושים? מה עושים? יש לנו ריפוזיטורי אחד, יש לו ווארים, אצלנו אנחנו קוראים לזה deployable modules, ובהם שום דבר לא תלוי, הם הקצה. והחלטנו שהכי חכם יהיה פשוט להוציא אותם. בואו נוציא אותם החוצה לריפוזיטוריז נפרדים, נחלק אותם כל אחד בריפוזיטור משלו, כל אחד בנפרד. אנחנו החלטנו ללכת על כיוון של דומיין, business domains, כן? לרכז בריפוזיטורי את כל ה-deployable modules, את כל הווארים, וגם ג'ארים אם היה אפשר מבחינת התלויות, שיהיו במקום אחד דברים שקשורים ב-deals, focus, כל מיני כאלה שמות נחמדים. אבל עדיין נשאר לנו ריפוזיטורי אחד משותף. כלומר, יש עדיין ג'ארים, נשארו בו רק ג'ארים, את כל הווארים הוצאנו, ונשאר שם כולם. למה הם נשארו? כי יש תלויות ביניהם ובין הריפוזיטוריז השונים. אז לא יכולנו להוציא אותם בלי להתחיל עכשיו עם מסכת של תלויות, שאומרת בעצם שאם נוציא את הג'אר, אז אנחנו צריכים עכשיו לגשת אליו מריפוזיטורי אחר, ואז אנחנו תלויים בבנייה שלו, ואנחנו מגיעים למצב שאנחנו צריכים לנהל גרסאות. כמות הג'ארים וכמות התלויות הביאה את זה לנקודה שבה אמרנו, לא, אנחנו לא יכולים ללכת בכיוון הזה, זה לא משהו שאפשרי, לא בשלב הזה. והחלטנו על כלל אחר, אמרנו, בואו נחזור רגע אחורה, נחזיר את זה לריפוזיטורי המשותף, ונמצא דרך אחרת להוציא אותם. הדרך האחרת שבחרנו היא, אם מישהו יכול לנחש? איך? לא שמעתי? אותם ליצור עוד שכבה באמצע. זה רעיון מעניין, זה לא הכיוון שבחרנו בו. אנחנו הלכנו על כיוון יותר מיקרו-סרוויסי. אמרנו, אוקיי, יש לנו מודולים, יש לנו ג'ארים, שהם מכילים ביזנס לוג'יק, כן, הם מכילים מידע, הם ניגשים לדאטאבייס, הם עושים כל מיני דברים. המקום שהם שייכים אליו הם בתוך איזשהו מיקרו-סרוויס. אז הכיוון שהלכנו אליו הוא בעצם לקחת את אותו ג'אר, לעטוף אותו עם איזשהו REST קונטרולר, ליצור לו קליינט, הקליינט הזה הוא מאוד מאוד רזה ונשאר במקום המשותף, נולד לנו בעצם מיקרו סרוויס אחד חדש, הוא עוטף את הג'אר, ריפוזיטוריז אחרים שעדיין רוצים את המידע הזה, עדיין רוצים לגשת, הם כבר לא ניגשים אליו ישירות לדאטאבייס, אלא ניגשים ב-API, REST API פשוט. יש אצלנו את הבחירה בין REST API ל-GRPC למסג'ינג באמצעות קפקא, הרוב המוחלט הוא REST, כן, זה השימוש המרכזי. אוקיי, אז אנחנו פה היום, כן, הגענו לכאן, ככה רצנו מהר במסע, כל הדבר הזה לקח חודשים ורבעונים, כן, זה משהו שלוקח המון זמן,
ויש כמה דברים חשובים שלמדנו, מה שבעצם הפך את זה להצלחה מבחינתנו, כי הוא מנע מאיתנו הרבה דברים שיכולנו להתעכל בהם. הראשון זה ה-strict dependency path. התלויות, הגבלנו אותן לכיוון אחד, כיוון אחד בלבד. יש לנו ריפוזיטורי משותף, כל הריפוזיטוריז האחרים יכולים להיות תלויים במודולים ממנו, תלויים זה dependency כזה של Maven, וזהו. ביניהם או בחזרה אל ה-shared repository, אי אפשר. כלל ברזל שהתעקשנו עליו, זה לא מה שרציתי לעשות. דבר נוסף שבעצם סוג של שמר עלינו, כן? זה עניין הגרסאות. מכיוון שיש לנו repositories נפרדים, הם נבנים בפייפלינים שלהם, בצורה אסינכרונית, כל אחד מקבל את הגרסה שלו. איך אנחנו עכשיו מנהלים את הגרסאות של כל הדבר הזה? מה, אנחנו עכשיו נלך לכל ריפוזיטורי ונשנה, נקדם לו גרסאות של דברים שהתקדמו? סיוט. אז החלטנו שאנחנו הולכים על automatic latest. כל הזמן, ברגע שמשהו מהמשותף נבנה, נוצר לו גרסה חדשה, אוטומטית כל האחרים מקבלים אותו. איך הם מקבלים אותו? באמצעות טולים. יצרנו הרבה טולים מסביב, יצרנו Maven extension שאני אדבר עליו תכף, ויצרנו עוד כל מיני יכולות, שגם ב-CI, בג'נקינס, שדואגות לזה שכל הזמן הבנייה תהיה מול הדברים האחרונים שהצליחו להיבנות. והחלק הנוסף שדיברנו עליו עכשיו, זה בעצם כל השיתוף הופך להיות דרך API, שאלות נראה בסוף, תזכור את השאלה, כל התקשורת היא דרך API, וזהו. אין יותר, אין גישה, אין תלויות ביניהם, ומתוך עידוד של הקונספציה המרכזית של מיקרוסרוויס, שהוא אחראי על דומיין מסוים ועל דאטאבייס מסוים, אצלנו זה פחות מחזיק, מכיוון שהריפוזיטוריז הם יותר ביזנס דומיינס, כלומר יש כמה מודולים שמתארחים, שמה כמה סרוויסים שמתארחים, והם בדרך כלל שייכים ביחד, ויש להם גם איזשהו common jar איתם, אז בתוך הריפוזיטורי, הסכמנו שיהיו תלויות ביניהם, הסכמנו שיהיה ערבוב של דאטאבייסים. בכל שאר הצורות, לא, רק API. נמשיך. השלב הבא, מכאן, שאנחנו רוצים להגיע אליו, שלב 3, מישהו יכול לנחש? לא. מפתיע. לקחת גם את זה. מה בעצם קורה? יש לנו עכשיו ריפוזיטורי אחד ועוד ריפוזיטוריז. ריפוזיטורי אחד שהוא משותף ושם נמצא הרבה לוגיקה, נכון? יש את קליינטים. אם אני רוצה לשנות משהו בקליינט או בלוגיקה אחרת, אני צריך ליצור ברנץ' בריפוזיטורי הזה. עכשיו, מה שמשתמש בו נניח בריפוזיטורי אחר, אני צריך גם ליצור ברנץ' שם. אז נהיה לי עכשיו מולטיפל PRs. במקרה הטוב, לפעמים יכולים להיות 3 PRים. המצב הזה הוא לא נחמד. כי הוא מעריך את הזמן. פתאום יש לנו עכשיו לחכות לפייפליין הזה, כי יש תלות בגרסאות, אתם זוכרים? אז צריך לחכות לפייפליין הזה, ואז לפייפליין זה אחרים. לא נחמד. השלב הבא שאנחנו רוצים לעשות הוא בעצם לקחת גם את הג'ארים האלה, גם את הקליינט ג'ארס, להעביר אותם לריפוזיטורי שלהם, ולהגיע למצב שב-PR אחד, בברנץ' אחד, אנחנו מכסים את כל הקצה של אותו ביזנס דומיין, של אותה אפליקציה פנימית, שמה-UI REST, עד לדאטאבייס, שיהיה מכוסה באותו ריפוזיטורי. האקוסיסטם של כל הדבר הזה, מסביב לכל הדבר הזה יש המון המון דברים, כן? קודם כל, מחויבות של המפתחים. המפתחים היו שותפים מלאים לכל התוכנית ולכל הדבר הזה. יצרנו וריפיקציות, גם מכיוון הריפוזיטורי המשותף וגם מכיוון הריפוזיטורי זה אחרים. כלומר, אם מישהו עושה משהו, איזשהו שינוי בריפוזיטורי המשותף, אנחנו מפעילים את כל האחרים מול אותו שינוי, בודקים האם השתנה משהו, האם זה דפק משהו, מודיעים לו, הבילד שלו לא יכול להמשיך עד שהוא לא מתקן את מה שצריך, וכך הלאה, וגם בכיוון ההפוך. למשל, עניין עם השני ברנצ'ים, אז אם יש ברנצ' עם אותו שם בכמה ריפוזיטוריז, אז בג'נקינס הוא יודע לבנות מול התלויות של אותו ברנץ', כאלה דברים. עוד דבר שפיתחנו, אנחנו קוראים לו דיפנדגונג, זה בעצם דרך לסרוק את כל התלויות שלנו.
אנחנו משתמשים ב-JDAPs ובמייבן בצורה מאוד גדולה, כדי להבין מה תלוי במה, ולפי זה גם עושים רק טריגר למה שצריך. על מייבן אקסטנשן דיברנו, הוא עוזר לנו בעצם לשמור על האוטומטיק לייטסט הזה. פיתחנו גם פלאגין פנימי ל-IntelliJ, שעוזר למפתחים עם הברנצ'ים הכפולים, עם כל הריפוזיטוריז, וגם סתם כל מיני דברים שחסרים ב-IntelliJ. סביבת העבודה, כן, נולדו לנו מלא סרוויסים, מפתחים שעכשיו תלויים באיזשהו סרוויס, אבל הם לא צריכים את הקוד שלו, אז פיתחנו מערכת שלמה שהם יכולים למשוך את הדוקר אימג'ל של אותם סרוויסים לסביבה שלהם, מכוות עם כל הנטוורק שצריך, עם כל האותנטיקציה, כל הדברים, כדי שהם יוכלו לבדוק ולפתח. הסתמכנו המון על דאטה, על מדידות, גם של ה-CI, גם של המפתחים, גם מגיטאב, גם בדיפלוימנט. וחלק לדעתי שהוא מאוד מאוד חשוב, עשינו סשנים עם כל, עם כל קבוצה, עם כל צוות, הדרכה, איך לעשות את המעבר הזה, טראבל שוטינג, best practices וכו'. וזה לדעתי מה שאיחד את כולם סביב העניין. אני רוצה להעביר את השרביט עכשיו לנדב, שידבר טיפה על אימפלמנטציה, כן, אני דיברתי ככה נורא גבוה, אבל החלק שמאפשר את המעבר הזה ל-REST APIs. שלום לכולם, אני נדב. אני חושב שמה שיאל הראה לכם זה ב-I-Level, אבל הוא עשה עבודה ממש מטורפת מבחינת הדבר הזה וכל הצוות שלו. זה באמת מערכת מאוד חזקה שעזרה לנו לעשות את הטרנזישן, ובעצם אני ככה הרי בפרקטיקה קצת חלקים רלוונטיים לגביה, ואנחנו נדבר על החלק המעניין. אנחנו בחרנו לעבוד ברסט מן הסתם, כי מה שחשבנו זה באמת גם ההפרדה של כל מייקרו סרוויס שיהיה לו את הדאטאבייס שלו ואת הדאטה סטור שלו, שבעצם הוא יהיה לו את האקסס. אנחנו לא רוצים עכשיו ממלא אחרים שיהיה לו את האקסס, זה גם בעיית סקיוריטי, זה גם בעיית ניהול הרשאות, הקוד הוא מבולגן, אנחנו לא רוצים את הדברים האלה. אז בעצם מה שאני הולך להראות זה, אוקיי, סבבה, העברנו את זה לרסט, מה זה העברנו? מזרמנו מייקרו סרוויס ו... כולם מכירים בספרינג, ספרינג בוט, לא משנה מה, רסט קונטרולרס, איזה כיף, הכל שמח. עכשיו צריך לבחור אימפלמנטציה של קליינט. אז אנחנו לא רוצים לקודד את הקליינט לבד, נכון? זה המון עבודה. לכל API שנחשף עכשיו למודד קליינט, זה דבר לא נעים. זה לא סקלבילי בסביבה שהיא מייקרו סרוויסית מן הסתם, כל אחד. זה בעצם להתנהל עם כל המפינג של הריקווסט, ריספונס, פרמטרים לעשות, עם איזה רסט טמפלייט ולשלוח. דברים שהם מאוד בוילר פלייט, כל האירור הנדלינג, כל הריטראי, כל הטיימאוטים, זה דברים שהם מאוד מאוד, דברים שאתה, אין סיבה שתתעסק בהם, יש לך בעצם חבילות שיכולות לתת לך את הדברים האלה, ואנחנו מעדיפים בעצם ללכת לאיזשהו industry known, REST client, שיכול לשרת לנו את ה-API בצורה אוטומטית. לפני שאני אראה מה בחרנו, יש ניחושים, מישהו? מכירים? משהו באקוסיסטם של ספרינג? עובדים פה עם ספרינג דרך אגב? כן? יש לכם איזה משהו, אתם מכירים קליינט שיודע לעשות ג'נרציה אוטומטית מ-API? סוואגר? לא, סוואגר זה מה שבעצם עושה לך דוקמה, בסוף הוא רוצה לך איזה טראבל שוטר. לא, אתה יכול גם הפוך, אתה יכול להתחיל עם טמפל של סוואגר, שמגיע מנאום ה-API, ומג'נרט קוד. יפה, אז מג'נרט קוד. מג'נרט קוד זה לתחזק אותו בריפוזיטורי ולהחזיק ולשמור עליו. אנחנו מעדיפים גם פחות, יש חבר שנקרא ספרינג פיין, שמעתם עליו? מאמן. הספרינג פיין בעצם זה מג'נרט לך API ברנטיים, עושה להם פרוקסינג, אתה לא צריך לדאוג לכלום, ובעצם הוא אינדסטרי סטנדרט, הוא לא, אין לך פה קוד ג'נריישן, הוא של ספרינג, ווירד, כבר הוא קיים בזה 5-6 שנים, נטפליקס תרמה אותו לקהילה, אם אני לא טועה. כמו שאמרתי, הוא בילטינג לספרינג אקוסיסטם, מאוד מאוד פשוט, ברמה של אנוטציה, לשים אותו, לקנפג אותו, עובד עם פרופרטיז, אנחנו עוד רגע נראה קצת קונטקסט אמיתי לאיפה זה נכנס. והקוד שלך, שזה מה שחשוב, עבדת לוקלית, קראת לאיזשהו סרוויס עם איזו פונקציה. אתה לא מעוניין עכשיו לקרוא על זה עם כל הפרמטרים ולגלות את עולם הרסט שמאחוריך, זה לא מעניין באמת, זה דברים שמאחורי הקלעים. ובעצם הוא נותן לך לשמר את זה. בסופו של דבר, אתה עובד אותו דבר, אתה מרגיש שאתה
עם, אבל אתה בעצם בלי. וכמו שאמרתי, בעצם הוא ממפה לך אוטומטית ה-request response, serialized, deserialized, אתה לא מתעסק עם הדברים האלה בכלל. אני מאוד מאוד ממליץ עליו בחום. והוא נתן לנו את ה-velocity לעבור ל-rest, זאת אומרת, בלעדיו זה היה לוקח לנו הרבה הרבה יותר זמן. וכמו שאמרתי, הוא industry standard, זה אומר שהוא בא עם retrying, error handling, timeout, כל הדברים, ויש לו גם עולם של capability, שאתה יכול להוסיף לו capabilities משלך. נגיד, אנחנו הוספנו tenant isolation, אנחנו חברת SaaS, מקום מבוצע סלנט של לקוחות, לא יכול להיות שמישהו קורא משני פרדים שונים וטננטים מתערבבים בטעות או דברים כאלה, אז הוספנו לו את הדברים האלה, הוספנו לו טרייס איי-די מהקליינט שאתה שולח לסרבר, הטרייס איי-די עובר, אז באמת חיברנו אותו בצורה מאוד יפה. מוניטורינג ולוגינג, אנחנו עובדים עם דאטה-דוג, אנחנו עובדים עם אלסטיק, אוטומטית דברים כאלה, אז זה מאוד מאוד נוח לחבר, שוב, באקוסיסטם של ספרינג. סתם יש פה תמונה של כל ה... דברים שהוא תומך במוניטורינג, בהיסטריק שזה עולמות של סירקיט ברייקר, איזה אינקודרים, דיקודרים, איזה קליינטים, הוא מפלצת והוא שווה. מאוד ממליץ עליו. בואו ניכנס קצת לתוכן. ראיתם את זה. זה אמר לנו שבעצם אם וואר מרפו B רוצה לגשת לפונקציונליות של רפו A לאיזשהו דאטה, הוא עובר דרך ה-shared API jar A לפה, מגיע לסרבר, אין פה חץ, אבל תדמיינו, ג'אר, דאטאבייס, שולף, הכל שמח ומאושר. עכשיו, כדי שנעבוד לוקלית ונרגיש בעצם עם ואנחנו בלי, אז אחד הדברים שאנחנו צריכים זה בעצם אינטרפייס. צריכים אינטרפייס שבעצם יהיה לנו פה מימוש של הפיין שלנו, של הסרבר שלנו שיממש אותו, אוקיי? ובעצם אנחנו רואים והאימפלמנטציה האמיתית של הג'אר, תממש אותו. אני קורא לזה חוק השלשות, ו-Holy Free, ו-Backward Compatibility. מה אני מתכוון? שאני עכשיו קורא בעצם מהקליינט שלי A לפונקציה של, איך אוהבים להגיד, get foo, שטויות האלה. אז בעצם אם אני קורא ל-get foo, אני מעוניין, היה לי מקודם get foo אימפלמנטטיבי בג'אר. אני רוצה שהפן שלי יהיה לו גם get foo. ברגע ששלושתם מממשים את אותו אינטרפייס, גם הג'אר, גם הפיין וגם הקונטרולר שלנו, אז יש לי בעצם את הגט פו, פיין יודע לייצר לי את הרסט מה הזה, ואני נשאר קומפטיבול. עכשיו, מה זה אומר בגוד קומפטיביליטי? אנחנו דואגים שהדבר הזה, אם עכשיו שוברים את האינטרפייס, מוסיפים משהו חדש, משנים פונקציה, פרמטרים, דברים כאלה, אנחנו דואגים בקומפייל טיים, זה לא יתקמפה לך. זאת אומרת, אם אתה עכשיו, אתה תלך ל-CI, לג'נקינס, ותעשה ביד לברנד שלך, הוא יגיד לך, יקירי, אתה נכשל, למה? כי יש לנו וריפיי של הברנד שלנו מול המיין של הרפואים האחרים שמשתמשים. אומר, אני לא מצליח להתקמפל עם זה. זה לא, אתה הוספת משהו חדש. ממש לך קומפייל, ככה שאין מצב שאתה יוצא לפרודקשן במרג' ומרג'ד את כל השינויים שלך, שאתה לא פולי אליין. אז זה לגבי היכולת והדבר המאוד מאוד נוח עם פיין. בוא נראה דוגמה. אז הנה יש לנו פה, אני סליחה קצת על הטשטוש. מי שלא רואה, אני אגיד, או שכואב לו העיניים, אז אני מתנצל. אינטרפייס, סתם לגונג יש יכולת פורקסטינג, תחזיות של עסקאות וזה, שעובד, לא משנה באמת על זה, רק מה שאני בא להגיד, זה אינטרפייס רגיל, יש לכם, פה שימו לב, פה אתה בעצם אומר את המפינג שלך, כמו שאתם מכירים בקונטרולר, אוקיי? זה המפינג שלך, אלה הפאס וריאבלס שלך, זה אינטרפייס, אין בו שום קאפלינג כרגע לשום דבר אחר, חוץ מזה שאתה שם את המיפוי. כמובן יהיו שאלות בסוף, כל מי שככה מדגדג לו קצת לשאול שאלות זה בכיף, אני מבין, אבל אנחנו רוצים רגע להעביר את ההרצאה ובאהבה נענה עוד מעט. והנה הפיין שלנו, יש לנו בעצם, כמו שאתם רואים, אינטרפייס שיורש מאינטרפייס, כמובן זה אומר שהוא מממש אותו, יש לו את ה-ID שלו, יש פה גם פולבק מאוד טיפשי ששולח לך על כל דבר service unavailable, אתה יכול לקסטם את זה למשהו אחר אם בא לך. אבל אתה יורש מהפורקס קטגורי API, ואתה עכשיו מבחינתך, שמישהו יעבוד עם פורקס קטגורי סטאפ קליינט, בצד הקורא, הוא יעבוד ממש אותו דבר. מה זה אומר? קודם כל, שאלה קטנה באמת, למה יש לי עוד additional interface? למה אני עובד ישר מול זה? אני יכול, לגמרי. אבל אנחנו רצינו את השכבת, בעצם API שעוד אחרים יקחו, לא רצינו לעשות קאפלינג ממש, לפיין, ונתנו לתת את הדבר הזה. יותר מזה גם, הסרוויסים שלנו שמממשים את האינטרפייס,
גם יצטרכו עכשיו בעצם להכיר את פן, עדפנו שיהיה לנו את ההפרדה הנקייה והברורה הזאת של קליינט, ובעצם יבגים API. בואו נראה עוד משהו קטן, כולם מכירים בספרינג, עובדים עם אפליקיישן פרופרטיז, כל דבר שאתה רוצה לקנפג, אתה לא מקנפג בקוד בלייב, אתה מקנפג בפרופרטיז, היתרון בזה, כשזה נמצא ברפו אחר, זה לא נמצא ברפו של הקוד, יש לנו רפו של קונפיגורציה, אתה פשוט משנה ערכים, עושה דיפלוי בלי בילד בכלל, אין פה בילד, מרג', שולח את זה, הסרוויס מתעדכן עם הפרופרטיז, ואתה לא צריך בעצם לתקן קוד, זה מאוד טוב לבעיות פרודקשן, אתה לא באמת צריך לכתוב מחדש ולעבור את כל הבילד הכבד. אז בוא נראה רגע את הצד הקורא, מדיפרנט רפו. אז הנה, יש לו פה AutoWire לסטאפ קליינט, זה הקליינט שלנו, שבעצם זה, ושימו לב, קטע קוד שלנו, לא שינינו פה, אין פה שום קשר לרס, שום דבר, אתה עובד אותו דבר, ואתה בעצם לא משנה קוד, זה יתרון מאוד אדיר, הדבר הכי ששינית, זה עברת לעבוד עם API-based, ועבדת, ועשית לו AutoWiring. כמובן שיש המון דברים, לפעמים מסביר, אבל זה דברים שהם די ברורים וקבועים, תמיד יש מורכבויות, אבל סך הכל הדבר הזה גורם לך לעבוד בצורה מאוד מאוד נקייה ומתודית. אז יאללה, בוא נחליף. נשמע לי מגניב, בוא נלך על זה, אבל רגע, טסטים נכשלים. שיכול לחשוב למה טסטים נכשלים? כי מה? יפה, נכון? אין רימוט, זהו. קבענו מה זה. אז נכון, אתם צודקים. אז אנחנו נעשות מוק, אבל מה? מוק זה טוב? זה עצור. היה לך פונקציונל, בדיקה, אלה את הדאטה טוב, עשית אינטגרשן טסט יפה, ראית, פתאום אתה עושה מוק, אתה לא יודע באמת, אם השתנה משהו מימוש פנימי בסרוויס, בפנים, בזה, ואז אתה לא חי את זה כבר יותר, אתה מעבד פה משהו שקצת קשה לך בלב. אז זה באמת לא טוב, כי יש פה באמת טסטים פונקציונליים שכואב לאבד. לפעמים עשינו את הפשרות ועשינו מוקינג, אבל באמת אנחנו מעדיפים להיות יותר, כמו שאומרים, quality עם עצמנו. ומישהו מכיר את טסט קונטיינרס? מהמם. אז יש את טסט קונטיינר, טסט קונטיינר, מי שלא מכיר, אני רק אגיד בקצרה, זה באמת להעלות קונטיינרים מדוקרים, אתה יכול להרוז קונטיינר בעצמך, אתה יכול לקרוא את קונטיינרים מהתעשייה, לא משנה מה, ולהעלות אותם דרך קוד. ממש, אתה מקבל את כל ה-API להעלות, להגדיר נטוורקינג, סרוויס, את כל מה שאתה לך בדוקר לעשות ביאמל, אתה יכול לעשות בדוקר פייל, אתה יכול לעשות בעצם דרך שם, ובעצם אייל, הבחור שהרצה מקודם, הרים תשתית מטורפת של Manage Container עבור טסטים, שזה בעצם אומר שמעל הטסט קונטיינר, Manage Container בעצם עם אנוטציה מאוד מאוד פשוטה, עוד רגע תראו, נותן לך להגדיר למייקרו סרוויס שכרגע עבד לך, שאתה כבר לא איתו ולא נמצא, להגדיר אותו כקונטיינר. בעצם יש לך עוד רגע תראו שתי קלאסים שנותנים את היכולת הזאת, אתה הורז אותו, התשתית שאתה מעלה את הטסט מרימה לך את הקונטיינר ביחד עם כל מה שהוא הכיל, זאת אומרת כל מיני דאטה סטורים שהוא העלה ודאטה שהוא מילה וכל הדברים שיש לנו באקוסיסטם שמעלים לך לאינטגריישן טסט, אתה רוצה לבדוק משהו יותר קונקרטי, הוא עושה בשבילך. אז בעצם קיבלנו בעצם מצב שעכשיו העלינו את המייקרו סרוויס בקונטיינר, הפן קליינט שלנו מכובד בטסט לדבר איתו, ואנחנו בעצם מרוויחים את אותו דבר. אז סתם שנבין איך זה בעצם נראה, אז יש לנו, כמו שאתם מכירים בספרינג, זה אנחנו עשינו Enable Manage Container מעל הטסט שלך, נגיד, זה טסט שבודק דברים שנמצאים אצלנו ב-App Catalog Directory Integration שלנו, שימו לב, App Catalog Directory Container, זה הקונטיינר, יש עליו Manage Container, התשתית תדע את זה. בואו נסתכל על הטסט עצמו, אוקיי? זה הקונטיינר כמו שאמרתי, הקליינט פשוט קורה, זהו, אתה לא צריך להתרחס לשום דבר אחר, שזה יתרון אדיר, וכדי שיהיה לך את הקונטיינר הזה, אתה בעצם יוצר קלאס כזה, יורש מחבר שנקרא Gong Service Container, ונותן לו קצת פרמטרים שקשורים ל-Image Directory, איזה פרופיל ערוץ, אולי יוצא דברים, אבל יחסית זה די מאוד מאוד פשוט, המון המון עבודה מטורפת כדי שזה יהיה, כדי שנשמור על, ה-quality שלנו. יאללה, בוא נחליף. מה אתם אומרים? אפשר? רגע. אנחנו לא? אנחנו עוברים לרימוט. להחליף ככה בשוונג זה לא, זה יותר מלהוריד פלסטר. זה קצת יותר, אנחנו לא רוצים דאונטיים, אנחנו רוצים רולבק מהיר במקרה של שגיאות. עברתי לרימוט, ולצערי קרה לי שגיאה.
מה אני עושה? כאילו, עכשיו מחזיר את הקוד אחורה? זה טירוף. אז באמת באים כל מיני צ'אלנג'ים, אני חושב שכולכם יחסים מכירים אותם, פתאום טיימאוט זה דבר חשוב, הסרוויס בצד השני לא אבלבול, לא יודע, נטוורקינג שהוא socket is closed, מי לא נתקל בזה, פתאום socket is closed בג'אבה מקבלים, פתאום הריקווסטים שעורכים והריספונסים, יש משמעות לגודל, שעבדת בממורי והיה לך מגות גדולות וזה, פחות עניין אותך, אבל עכשיו שאתה עובר over the wire, פתאום אומר לך request too big או response too big, ואתה צריך להתמודד עם הדבר הזה. ואחד הדברים שלפחות אנחנו נפלנו הרבה בהתחלת שהבנו שאנחנו צריכים את הגראג'ואל הזה, זה serialize ו-deserialize. אתה לא מתייחס לזה שאתה עובד לוקלית, זה לא מעניין אותך אם אתה יכול לסרלז את הפרמטרים בדרך לסרבר, ושהם יהיו deserialize חזרה בצורה נכונה. אז הדברים האלה קשים, ו-latency. אצלנו יחסית latency זה לא היה כזה נורא, אנחנו יחסית בסדר, אבל זה שיקול שאתה צריך לקחת. עכשיו מתבסף לך גם latency של הנטוורקינג מבחינת החישוב, אז זה משהו שאתה גם צריך לקחת. לכל הדברים האלה יש תשובות די טובות עם feign, timeout, configurable, unavailability, יש לך retry mechanism, networking issue, יש לך error reporting וגם את ה-retry וכל הדברים. אתה יכול לקנפג את הגודל בפיין וגם בסרבר סייד בריספונס, אתה יכול באמת לדאוג פה יחסית להכל. עוד משהו מדהים שאנחנו פיתחנו לבד זה, מישהו מכיר את MVC Mock? Mock MVC? מוק MVC בעצם נותן לך להרים כמו ספרינג אמיתי את הקונטרולרים שלך, אתה מקבל ממש קונטרולרים, היינו אך כאילו הם היו עולים למעלה, אבל הוא לא מעריך את כל הקונטקסט ואת כל הטירוף, ואתה יכול באמת לבדוק, ואז אתה עושה, כדי לדמות קריאה לקונטרולר, אתה אומר מוק פרפורם, אתה נותן פרמטרים וזה והכל, ידנית המחווה. אנחנו חיברנו את הפיין קליינט אליו, מה שזה אומר שאוטומטית אתה מדבר עם הקליינט API שלך, והוא יודע להתחבר למוק MVC אוטומטית, במקום, ואז חסכנו לכתוב ידנית את הפרמטרים ואת המפינג ולאיפה ללכת, אז זה מאוד מאוד חזק, וזה עזר לנו מאוד בסיריאלייז דיסיריאלייז אישיו. באמת, עשינו המון דברים, אבל זה פרודקשן, הפרודקשן נכשל ואין לנו ברירה, וזה דברים שקורים תמיד, ולא משנה מה נעשה, משהו יחשה לנו. ולכן אנחנו בעצם פיתחנו דבר שנקרא gradual rollout feign. בעצם מעל feign פיתחנו יכולת חדשה של gradual rollout, שזה אומר לא יהיה לך downtime בכלל, ואנחנו נעשה minimize impact on production. אז מה זה gradual rollout? אז יש לנו בעצם חבר שעוטף את הכנפוג של feign, ובעצם מעביר לו כמה פרמטרים, ואני אעבור על כל אחד ככה שנבין. gradual rollout בעצם, אני רק אגיד לפני כן שנבין, הוא בעצם נותן לך את היכולת שאתה מגדיר לכל ה-API, האם לעבוד רימוטית או לוקלית. הוא מכיל את שני העצמים אצלו בבטן, הוא מכיל גם את הרימוט, feign, והוא גם מכיל את ה-local implementation. לכן הוא נמצא ב-shared repository, איפה שהאימפלמנטציה, סליחה, ברפו עצמו, במולטי רפו, איפה שהאימפלמנטציה האמיתית נמצאת, הוא צריך בבטן גם אותו. אז בשלב הטרנזישן הוא קיים, אחרי זה הוא גם נעלם, אתה מעיף אותו, אבל בעצם הוא מכיל את שניהם. מה זה אומר? זה אומר שדבר ראשון, זה האינטרפייס הרגיל שלנו, של הקליינט, שאנחנו מכירים כבר, ראינו דוגמה. זה הסטינג שראיתם באפליקיישן פרופרטיז, סתם טיימאוטים, ריטריים, וואטאבר. זה בעצם האנדפוינט של המייקרו סרוויס, לאן אנחנו פונים. זה חדש, gradual rollout properties, עוד רגע נעבור ונראה אותם, איך עושים את זה. וזה בעצם ה-API למעלה, הגדול הזה, אופה, איזה תפיסה, אהבתי. אז זה בעצם ה-API עצמו, שבעצם שלושתם מממשים, מה שאמרנו, השלושה הקדושה, ושימו לב חדש, זה בעצם האימפלמנטציה שיש ברפו עצמו, הג'אר עצמו, שיש לו את האימפלמנטציה, הוא בבטן. ככה אתה יוצר את ה-rollout client, ואתה עובד עדיין עם API של client, הכל אותו דבר, איך אתה מחווה אותו, איך עכשיו אתה אומר לו, טוב, ל-API קוקו אני רוצה שתפנה רימוטית, ל-API שמוקו, תפנה לוקלית, ותעשה את הדברים האלה. אז כדרכנו בקודש של ספרינג, יש פרופרטיז. בעצם, בואו נסתכל על המבנה שלהם. זה השם ID של הקליינט שלנו, נקודה rollout, ומפה זה מתחיל. Enabled אומר שבדיפול, הכל לוקלי. כשאתה מתחיל, אתה לא רוצה לפנות לרימוט, אתה רוצה להסתכל, אתה עושה deploy, אתה שקט. אתה יודע שהכל לוקלי, הכל נשאר אותו דבר, אתה לא משנה שום דבר. הסטרקצ'ר עצמו של למפות API מסוים, זה שוב, זה ID, נקודה rollout, כמו שאמרנו פה. מפינג מיפוי, אתה נותן את השם של המתודה שאתה רוצה למפות לרימוט, אתה אומר איזה פרמטר מבחינתי יהיה ההחלטה שבו אני מעביר לרימוט.
בדרך כלל הפרמטרים אצלנו, אם נסתכל לדוגמה פה, פה החלטנו למפות את find coco by ID, מי שלא רואה, לפרמטרים האלה, שהם אצלנו company ID. זה אומר שפתחנו לחברות האלה לעבוד עם find coco by ID, remote, האחרון שאין בו פרמטרים, רק true, זה פשוט לפונקציות שהם API בלי פרמטרים, האם הם enabled או disabled, זה הכל. ואז בעצם ככה יצאנו לדרך, שזה אומר שאם נסתכל רגע על איך זה עובד, זה מאוד מאוד פשוט. כמו שאמרתי, יש לנו ריפוזיטורי של, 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 של properties, שאין בו שום קוד. אתם מקנפגים, זה נקרא application prod properties, זה תלוי בשם של המייקרו סרוויס. אתם מקנפגים מתוד אחד או משהו להיות רימוט, אתם עושים merge ו-deploy, אין פה בכלל build time, מאוד מהר. אתם שואלים את עצמכם, רגע, יש לי אורים בפרודקשן, אני בודק וזה. לא, יופי, חוזר ל-API הבא. כל אחד מחליט בלב ש... בלבל שלו אם לעשות לכל ה-API'ים, לעשות לחלק, איך שהוא חושב, כמה הוא מרגיש שהוא אוהב לחיות על הקצה. ונגיד ויש שגיאה, אתה מעביר אותה מאוד מהר שוב, להיות לוקליים, עושה מרד ודיפלוי, אתה שקט, אתה עובד בצד לתקן ברפו שלך את האירורים, אתה עושה בילד מרד ודיפלוי וחוזר חלילה לבדוק. זה הסייקל שלנו, זה דבר שהוא בעצם, ככה אנחנו מתנים כל API במשך כמה ימים, לתת לו, זה חברה מאוד גדולה, גונג היא חברה של 4,000 לקוחות, מאוד מאוד גדולים שלא כדאי לעצבן, אז אנחנו בעצם, דבר הזה בעצם גורם לזה שצריכנו להעביר, לא מעט, יש לנו עוד הרבה להעביר, אבל בשקט. אז זה מה שמדברים עליו על אקוסיסטם. אז ככה לסכם כל מה שדיברנו. אז לפני שעוברים, כמו שאמר אייל, למולטי רפו, שווה לאסוף דאטה כדי להבין מה הדרך הכי טובה לארגון שלך, כל ארגון והדברים שלו. אנחנו עברנו לביזנס דומיין רפוז, ועברנו למייקרו סרוויס פר רפו, זה דבר שפחות התאים לנו, ולא הלכנו כל הדרך כמו שראיתם. אנחנו בעצם, כמו שאמרתי, החלטנו להרחיף אותם לדומיין בייסט רפו, והעדפנו את הפייסד אפרוץ'. אנחנו לא, אנחנו מאוד דוגלים בפייסד אפרוץ' בגונג, כדי להגיע לדברים ולא להגיע אליהם בצורה מהירה. latest dependency, כמו שאמרנו, מאוד חשוב לנו כדי לעשות תימוד. זה עולם אחר לנהל גרסאות ולהגיד שכל רפו ינהל את הגרסאות עבור רפוים אחרים, זה מתחיל להיות פייפליין עם תלויות מאוד מאוד מורכב, ואתה צריך להיכנס לזה עם בעיניים כוחות ומוכן, ואני חושב שכל השכר הלימוד שאנחנו נלמד פה, מאוד מאוד יעזור לנו. שוב, תשתיות, מאוד ממליץ, טסט קונטיינר, ספרינג פריים, עם גרדואל רולאוט, באמת עזרנו לעשות היי קוולטי טרנזישן, ובאמת לא היה לנו פרו דאונטיים, ואנשים בקושי הרגישו, זה היה כאילו לפעמים עוד בג או שניים, אבל זה לא היה משהו מאוד מאוד כואב. אז כמו שאמרנו, טולינג, Maven Extension, Intelligent Plugin, CI, Refrigeration Pipeline, כל הדברים האלה. הכי חשוב, לא סיימנו, יש עוד המון עבודה, ואנחנו מצפים לה. זהו, תודה. יש שאלות מהקהל? בוא. שאלות לך, אני לא יודע אם לי, בעיקר, או לך. הכל הבנתם? מדהים. כן. תלויות בלייטסט, איך אתה חוזר אחורה, מתקן, אתה אומר, אתה שואל אם נניח... עכשיו, אני תלוי באיזשהו סיבור... מישהו הכניס באג. מישהו הכניס באג, ואני צריך את הגרסה הקודמת שלו, אבל אני בלייטסט. אז אצלנו אין ריברט אחורה, אנחנו עושים ריברט קדימה. כלומר, או שיוצרים ברנד שעושה ריברט למה שאותו בן אדם הכניס, או שעושים PR שמתקן, כלומר שמתקן כמו שצריך. לא חוזרים אחורה אף פעם בגרסאות, תמיד גרסאות קדימה. לכן גם החוק הזה של הלייטסט תקף. כלומר, אנחנו תמיד יוצרים תיקון, והתיקון הוא או תיקון של הבאג או ריברט של השינוי שהוא עשה, וככה נעים קדימה. כן. שאלה לגבי טסטים. טסטים. קודם כל, אחד, שאלה אחת ראשונה זה אם ניתרתם על האינטגריישן טסט, כי... אני יכול להרשות לעצמך לא לעשות, אני, היו אינטגרשן, ניסיתם לפתור את זה, הצלחתם לפחות לרמה הלוקלית, אז אם בפייפלין אתם עדיין ממשיכים להריץ את האינטגרשן טסט, כדי לראות את כל המערכת, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מה קורה אם אני מעלה טסט קונטיינר, שגם לו יש תלויות
משל עצמו. כי בעצם להגיד מוקינג בטסט קונטיינר לא פתר אתם הרבה, עדיין אתם מעלים משהו שהוא ברמה מסוימת. מוקו יכול להמשיך הלאה בשרשרת, כן מוקו, אני אשמח להגיד. שאלות מצוינות. השאלה הראשונה בעצם, זה מה הקונטקסט של הטסטים שהיו לכם, נכון? ומה קורה לתלויות? פנימה, כאילו קדימה, אם A קורה ל-B, קורה ל-C, דברים כאלה, כן. אז אני אגיד, יש, העברנו חלק, חלק זה השיקולים, העברנו למוקינג, או שהעברנו את הטסטים שהיו בצד של השארד, של מי שקרא לקליינט, קרא לשארד, העברנו אותם לרפו עצמו, לאיפה שהאימפלמנטציה, אז שימרנו אותם, חלק ככה, חלק ככה, ואני לא אשקר, היה לנו מוקים, אבל כן השתמשנו ביכולת של מנג' קונטיינר. עכשיו, לגבי זה שאתה אומר שזה מוק, זה לא מוק. אותה פונקציונליות שהייתה לאינטגרשן טסט, הוא עושה אותו דבר. זאת אומרת, הוא משרת את זה. אבל כן, ואני אתן לאייל להרחיב על זה, לגבי הזה של, נכון, אם עכשיו הקונטיינר עולה A, והוא קורא לקונטיינר B, מה עושים במקרה הזה? אז אייל, ככה. שלך. נקודה קטנה לגבי הטסטים. אז יש יוניט טסטים, יש קומפוננט טסט, נכון, באזור הזה, יש אינטגריישן טסט, יש אנד-טו-אנד טסט, נכון, סיסטם טסט כאלה, בכל המרחב הזה. אז יש אינטגריישן טסט שהם, אתה יודע, בתוך אותו מודול. האינטגריישן טסט שהוא התייחס אליהם, הם כבר בין סרוויס לקליינט. כלומר, אם אני עכשיו, יש לי איזשהו מודול, אני צורך קליינט של מישהו אחר, של צוות אחר, נכון, איך אני שומר שלא משנים לי עכשיו מתחת לרגליים? זה האינטגרשן טסט שהוא התייחס אליהם, ובצורה הזאת אותם מפתחים לא צריכים לדעת מה יש, הם לא צריכים את הקוד של אותו סרבר, הם פשוט אומרים, אני צריך את המנג' קונטיינר של אותו חבר, יש להם את הבין של הקליינט, והם עושים את הבדיקות שלהם, הם משלבים את זה בתוך הבדיקות שגם ככה יש להם, הקומפוננט הזה, יוניט טסט שלהם וכו'. אז השם אינטגרשן טסט כאילו זה טיפה מטעה, זה לראות שהצנרת עוברת. אינטגרשן טסט זה לראות שבעצם כל רכיב, אתה באמת מלא את כל הרכיבים, שאתה עובד במונוליט, זה קל, ואז כאילו כל רכיב, יש לך קפקא ששולח, יש לך מייקרו סרוויס שמקבל, וזה, ושאתה נמצא באותו, שאתה נמצא באותו פייפליין, אז באמת כאילו באותו, סליחה, באותו רפו מונוליט, אז אתה מעלה את כל הספרינג שלך, הקונטקסט עם כל הדברים, וזה קל, זה הכל בזיכרון וזה סבבה. אז במנג' קונטיינר בעצם, עכשיו הוא עולה לך בתור רכיב, ועדיין הוא מבצע בפנים ממש את כל הפונקציונליות, זאת אומרת, אם משהו ייחשל, הוא ייחשל, במוק הוא יכול לא להיחשל, כי אתה פשוט מסיר ריספונס. זה כאילו ברמה, וזה באמת targeted לאינטגריישן טסט, כמובן לא יוניט טסט ולא end-to-end טסט. אז יאללה, תמשיך עם השאלה המורכבת. לגבי השרשרת של סרוויסים. אז קודם כל יש לנו סירקט ברייקינג נאיבי, כן? בזה שמודול לא נופל. כלומר, אם מודול תלוי עכשיו, יש לו קליינט לאחד אחר, והקליינט, אותו סרוויס לא עונה לו, אז הוא בעצמו עוצר את השרשרת ומחזיר unavailable. כלומר, אם אני עכשיו רוצה לבדוק איזשהו סרוויס שהוא צריך סרוויס אחר, אז או שבטסט אני אוסיף את הקונטיינר הנוסף, explicitly אני אגיד מה אני צריך, או שאני לא צריך אותו כי שום דבר לא יקרה, כי הוא לא חלק מהבדיקה שלו. אני בודק בכלל קליינט אחר. אז יכולה להיות סיטואציה שאתה מרים את כל המערכת עבור בדיקה מסוימת. נכון, אבל את אלה אנחנו שמים במקום אחר, אצלנו נקראים סיסטם טסט, שהם טסטים יותר מורכבים, שכוללים גם UI וכל מיני חגיגות כאלה. האזור עדיין של המודולים, זה אזור שהוא פחות להתחיל לבדוק את כל העולם, אלא ספציפית ממוקד, את מה שאני צריך לבדוק, כדי לוודא שלא שינו לי עכשיו מתחת לרעי. כן, משתדלים שזה יהיה one-hop. ואנחנו כן מעלים את כל הקונטיינרים שקשורים לטסט, לרוב הטסטים האלה הם מכילים אולי. מכילים אולי איזה אחד או שתיים, לא, ואצלנו בגום, לרוב אין לנו היום, אנחנו לא נטפליקס, A קורא ל-B, קורא ל-C, קורא ל-D, אז A קורא ל-B, אולי פעם ב-C, משהו כזה, אבל כן. עוד שאלה? אמרתם שמפתחים אינטגרציה בין רפואי לרפואי, אז אפשר להשתמש באותו פרנסטים, ואז הפיתוח כאילו יכול להיות מגבירי, אבל איפה נפגשים פעם ראשונה, כאילו, ברמת הדף, כמעט פרנסטים, תלויים גרסאות, ו... אז אתה שואל, מפתח עכשיו עובד על פיצ'ר בשני ריפוזיטורים נפרדים? או שני מפתחים שונים, שזה רפואים שונים, איך הם יכולים לבדוק את הקוד שלהם כמה שיותר שמאלה
התהליך. אוקיי. אז אני מקווה שהבנתי עד הסוף למה אתה שואל. אני אתאר רגע שנייה סיטואציה של מפתח, כן? אני נניח עובד על איזשהו פיצ'ר. השיטה אצלנו בגום, ונניח שבמקומות אחרים גם, זה שמפתח עובד על פיצ'ר מהתחלה עד הסוף. לרוחב, לאורך, והלחצון, לא משנה מה. הוא משקיע את מה שהוא צריך, הוא ישנה איפה שצריך, הוא לא תלוי בצוות אחר. אז זה אומר שאם אני צריך עכשיו לשנות משהו באיזשהו ג'אר בריפוזיטורי המשותף, ומשהו שמשתמש בו עכשיו בריפוזיטורי אחר, כדי להשלים את המשימה שלי, אז נוצרו לי עכשיו שני PR'ים, נכון? שני ברנצ'ים. אז אם נתתי את אותו שם של ברנצ' לשני שינויים, אז ה-CI אצלנו יודע לזהות את הקשר הזה, הוא יודע לפנות קודם את המשותף, נוצרו ארטיפקטים עם הגרסה של אותו ברנץ', גם לברנץ'ים יש גרסה, ואז כשהוא מגיע לבנות את הריפוזיטורי התלוי השני, הוא מקמפל אותו מול הארטיפקטים של אותו ברנץ' שנבנה. אז הגדרתם כאילו קונבנציה של בשביל לעבוד ככה חייב להיות אותו ברנץ'ים בשני... בדיוק, כן. יש אנשים שאהבו למחזר ברנץ'ים, אתם מכירים את זה? אז הם פחות אהבו את זה, אבל אמרו להם, תעשו פרנץ' חדש, 1, 2, 3, בסוף, זה עובד. שאלת המשך לזה, הרי ה-deployments הם לא סינכרונית, זאת אומרת, העובדה שיש לכם שני ריפויים עם אותו branch name, זה לא אומר שיכול להיות שבטסטים אתם בודקים וזה עובד, אבל בגלל שה-deploy לא התבצע בשניהם בו זמנית, אז בעצם בפרודקשן? רגע, שוב, אם אתה זוכר, אתה שואל בעצם מה קורה עכשיו ב-deployment, האם פתאום לא נהיה דריפטינג של שינויים. שהדפלוימנט של, לא יודע, שני ברנצ'ים משני ריקויים הוא לא בדיוק באותו זמן, ואז כאילו, בטסטים אתם כאילו בדקתם אותם ביחד, אבל בעולם האמיתי הם לא דפלויד ביחד. אז יש לנו בעצם שתי שכבות לוגיות. יש לנו את השכבת הריפוזיטורי המשותף, ויש ריפוזיטורי שהדומיינים נפרדים. מה שעובר דפלוימנט זה רק מה שנמצא בריפוזיטורי זה נפרדים. מה שנשאר בריפוזיטור המשותף זה רק ג'ארים שהם libraries, שהם נצרכים בדיפנדנסי על ידי כל האחרים. אז אם שיניתי משהו בריפוזיטור המשותף, זה לא עובר deployment בפני עצמו. רק כשאני סיימתי את הביט של הזה, אז אני עושה את deployment במודול לא עובר. ולכן הקפדנו גם על התלויות וגם על ה-ITS. אבל אז לא יהיה לכם, נגיד, שינוי של שני ריפוזיטוריז של דומיינס, שכאילו, כשאתם רואים ברנץ' משותף, אז זה רק ה-common plus אחד הדומיין. נכון. לא שני דומיינים נפרדים. נכון. מה שכן, לפעמים נוצר מצב שעשינו שינוי בריפוזיטורי המשותף, ועכשיו אני עבדתי על ריפוזיטורי אחד, אבל פתאום אני צריך לתקן או לשנות גם בריפוזיטורי אחרים, וזה יוצר תלות של דיפלוימנט. אני עכשיו צריך לעשות דיפלוימנט ל-4 סרוויסים, אבל אני שיניתי רק את שלי. רציתי לשנות רק את שלי. זה עדיין קורה. כן, משהו קטן לגבי השאלה שלך, השלבים זה לא, אמרנו שר בריפוז אחד, זה מולטיפול ריפוזיטורי, זאת אומרת, אם אתה קורא ל4 ריפוזיטורי באותו ברנץ' שניים, כולם אליינד, כאילו עכשיו, אין קשר בין הריפוזיטורי זה, אבל זה לא שאתה מוגבל, זאת אומרת, שהוא אמר end to end, הוא התכוון שאם יש למישהו משימה אצלנו, וזה code base של מישהו אחר, אז הוא גם עושה אצלו, הוא עובד לפי החוקים שלו וזה, אבל זה לא שהוא אומר, אתה תעשה את זה, הוא לוקח את כל המשימה ממש end to end, זאת אומרת, זה יכול להיות cross repositories, A, B ו-C ו-shared, סתם ככה, סדר את האוזן. תודה רבה.